שלום, אני פפולר יוסף, נולדתי בשנת 1949 בתל אביב. בגיל 6 עברתי עם הוריי לגבעתיים. למדתי באור טכניקום. ובשנת 67, נובמבר 67, התגייסתי. טירונות עשינו במחנה בית אל, ומשם עברנו לבד 20 בצריפין לקורס מכונאי טנקים. הקורס ארך כשבעה חודשים. אחד המדריכים בקורס היה זוהר ירובני, שלעתיד יהיה קצינה חימוש של הגדוד בו שירתי במילואים. כשהסתיים הקורס הוצפתי לג'וליס, וביום הראשון שנסעתי לבסיס האוטובוס שלקח אותי המשיך לבאר שבע, ולכן ירדתי בקסטינה. ובקסטינה ירדתי מהאוטובוס עם הכובע בכותפת, ולמטה בתחנה חיכה לי השוטר הצבאי, שאז למי שלא יודע היו מבצעי מלביש, ולמי שלא הייתה קומטה על הראש הוא היה נעצר, ועצרו אותי ושלחו אותי לשיפוט בקסטינה, ומצאתי את עצמי מבלה שבועיים בכלא 4 בצריפין. ובצבא, כמו בצבא, לא הודיעו לאף אחד שנעצרתי. הוריי חשבו, יצא לצבא. בבסיס חשבו שאני נפקד, ארי, כיוון שלא הגעתי. ולאחר שחרורי מכלא 4 נסעתי ישירות לג'וליס. שם נתקלתי ברס"ר המיתולוגי צפתי לראשונה. לא, זה הסוס הלבן, היה בבית ספר לשריון. חימוש, הסוס הלבן זה בשריון. שאל אותי איפה הייתי, למה נעדרתי, ואני אמרתי שעצרו אותי, והוא לא האמין כל כך, כיוון שהם לא קיבלו מידע על כך. ונכנסתי למשפט אצל מ"פ הסדנה וגנר, שהוא יותר הבין שבאמת נעצרתי גם אחרי שביררו. ולמעשה הגעתי לג'וליס כבר עם שם של איזה טראבל מייקר, בתור אחד שכבר בילה שבועיים בכלא 4. ולכן כשהוצפתי בסדנה, הוצפתי בתור עוזר למנהל המחלקה שהיה רס"ר ביניים. המחלקה עסקה בתיקון טנקים. היו מגיעים טנקים לשיקום אחרי פעילויות, אחרי שהם היו בשטח. בסדנה למעשה ביצענו את כל מה שצריך לעשות, מהחלפות מנועים וגירים וטיפולים במסקום. וכך העברתי למעשה את השלוש שנים בסדיר, את השירות בג'וליס. כשהשתחררתי נקראתי לראשונה למילואים, והגענו לאליקים, שזה נדמה לי הייתה שלעי ההקמה של 671 באליקים. 671 או 679? 679, סליחה, ומשם, אחרי אימון של שבוע, עברנו למנצורה, ששם ישבו הטנקים בימ"חים זמניים לפני המעבר שלהם העתידי למחנה יפתח. למעשה שירתי
פעמיים במילואים מלפני פרוץ מלחמת יום כיפור. בערב יום כיפור אני התחתנתי כבר ונסעתי עם אשתי להוריי שגרו בגבעתיים לבלות שם את החג, את כיפור. רחוב ז'בוטינסקי, רחוב שקט מאוד, בקושי נוסעים מכוניות ברחוב רגיל, ביום רגיל, ואנחנו במרפסת ומתחילים לעבור מכוניות מ-10 בבוקר עד די כך שנהיה פקק ברחוב הקטן, וכשאני שואל את אחד הנהגים שנהג בג'יפ, אגיד לי מה קורה היום, זאת אומרת לי, מה אתה לא יודע, תפתח רדיו. פתחנו אכן את הרדיו וכבר נפלנו לקודים של הגיוס שכבר שודרו ברדיו בסביבות 10:30-11 בבוקר. אני לא זוכר מה היה הקוד של הגיוס שלי, אבל לא שמעתי אותו, אבל כן הבנתי שאני צריך לחזור הביתה, כיוון שהגיוס, אני גרתי בפתח תקווה ו הגיוס, מקום הגיוס שלי היה בית ספר לגננות בשתלנות, ולשם שאפתי להגיע. למעשה הגענו לפתח תקווה והגעתי כבר מעצמי לגננות בשתלנות. המקום היה עומה מאדם, אף אחד לא ידע להגיד מה קורה. אוטובוסים הגיעו ונסעו וכל אחד ליעד אחר. ואני חיפשתי אוטובוס שיעלה אותי למחנה יפתח, ששם הייתה יחידת מחסני החירום של הטנקים. הצלחתי לעלות בסוף ביום שבת, מוצאי שבת, בשעה 10:30-11 בלילה על האוטובוס, זה היה מין אוטובוס מאסף, הוא עבר בכל עיר לאורך הדרך ואסף אנשים, ולמעשה הגענו בשעות הבוקר של יום למחרת ליפתח. הבסיס היה כמרקחה, התחלנו לחפש את אנשי החימוש שהיו מפוזרים בשטח. מי שיכל, מי שלא היה לו מה לעשות, מסתחמושת ותדלק טנקים. התחמושת הייתה לצערנו בכלל בבסיס אחר והיה מחסור בה. טנקים עלו עם חצי בטן, מה שנקרא, לרמה. למעשה כל אותו היום עסקנו בזה, ועסקנו בתיקונים של להחזיר טנקים לכשרות שהם היו במצבי עבודה שונים בסדנה. היו חסרים להם מסטארטר וממנוע עזר. להזכיר לכם, שוט מטאור, טנק סנטוריון בריטי, למעשה הוא תוכנן ונבנה באנגליה בשלהי מלחמת העולם השנייה. הטנק היה די מיושן, מנוע מטאור, שנלקח ממטוסי מטאור ויושם להיות מנוע בטנק. היה לו מין התקן כזה שלא היה נותן לסיבובי המנוע להגיע גבוה כמו שמטוס צריך, והיה מחבא או מפסיק זמנית את המנוע ברגע שהיית מגיע לסף של כך וכך סלד. התותחים עדיין היו חלקם 75 מילימטר, חלקם 120 מילימטר, טנק די מיושן, נדלק בקלות. הרוב היה 105. הרוב היה 105, היו גם 75 מילימטר שהסתובבו ברמה לפחות.
הטנק היה די מיושן, המנועים היו נדלקים בקלות. היום הטנקים נוסעים על סולר, אז הם נסעו על בנזין, אוקטן גבוה. ולמעשה חיפשנו דרך לעלות לרמה שכל הפיקוד, למעט צפי, שאני יודע שהיה סביבנו שם למטה בימ"ח, אבל כל הפיקוד וכל החיילים הצפוניים שהצליחו להגיע לפנינו, הם גם לקחו את הזחלמים איתם ואת הציוד איתם, ולמעשה כשאנחנו הגענו מהמרכז לא נשאר זחלמים ולא נשאר ציוד ולא נשאר נשק, ולמעשה לא נשאר דבר. מצאנו מאחורי הסדנה זחלם של חיר, זחלם של חיר שהיה מורכב עליו תותח 20 מילימטר, והיה חימוש לתותח הזה שעלה עד השוליים העליונים של הזחלם. הורדנו חלק מהחימוש, הזחלם גם לא הניע, הבאנו קבלים, הנענו את הזחלם, השארנו קצת תחמושת שאולי נזדקק לתותח 20 מילימטר, שהסתבר בסוף שלא ידענו לתפעל אותו כי היה לו איזה מין אביזר שהיה חסר עליו, ולכן גם בדרך לרמה כבר הורדנו אותו, שמנו אותו בצד הדרך, הורדנו את התחמושת והגענו לרמה למעשה ללא ארגזי כלים, ללא נשק, חלק גם עם ג'ינס וטישרט או חולצה, ולא היינו מצוידים כהלכה. המקום הראשון שהגענו אליו, לאורך הדרך אגב, ראינו טנקים. עם מי היית בזחלם שעליתם לרמה, שמות? בזחלם למעשה היינו כל אלה שהגיעו מהמרכז בלי שום קשר להשתייכות גדודית, כיוון שהתחלקנו לצפוניים ואלה שגרים במרכז או דרומה ממנו. הצפוניים כבר היו ברמה, אנחנו מהדרום עלינו, היה איתי בטוח חלדירוני, היה איתי טלר יעקב, היה איתי טל דוד, זיכרונו לברכה, ועוד רוקמן היה איתי. רוקמן מקיבוץ אפיקים. כן, על הזחלם. והיו עוד כמה שגם לא הכרתי אותם, גם לקחנו טרמפיסטים, שריונרים שהגיעו וחיפשו את הצוותות ולא מצאו אותם ביפתח ורצו להגיע. הזחלם עלה עמוס לעיפה, כשאנחנו לאורך הדרך רואים טנקים שלמעשה תקועים בדרך בגלל בעיות מכניות כאלה ואחרות. עצרנו ליד את כל טנק, כיוון שאנחנו היינו ללא ארגזי כלים, ללא חלקי חילוף, לא יכולנו הרבה לעזור לכל אלה שנתקעו בדרך. הטנקים עלו על שרשראות, לא על מובילים, ממחנה יפתח לרמת הגולן, דרך גשר בנות יעקב, ואנחנו עלינו בעקבות השיירות הבלתי פוסקות של הדרגים השונים, אם זה דלק, אם זה תחמושת, אם זה הכל מכל. והגענו לאלקה. באלקה למעשה חברנו לאנשים עם החוליות ההטרוגניות שידענו שהם כאלה. פגשנו שם גם את זוהר ראובני, קצין החימוש, את הסגן שלו, את איציק יעקובוביץ'. למעשה הבלבול שרה בכל. מעט השרה עלינו ביטחון זוהר, כי הוא היה... אגב, יעקובוביץ' לא היה סגן שלו. יעקובוביץ' חבר לזוהר אחרי המלחמה. אחרי המלחמה? כן. אז אוקיי, אני... אוקיי. בזחלם יש... של זוהר זה היה זוהר, היה פלומנדוב, היה לנצמן, צנורודים ואני. כן, אוקיי. זוהר השרה עלינו מעט ביטחון, הוא נראה כיודע הדבר. הוא ארגן לנו קודם כל מדים, ארגן לנו נשק.
והתחלנו למעשה לעבוד על טנקים שהגיעו בגרירה פגועים או בשל תקלות טכניות או פגועים ירי, הגיעו לחניון באלקה. הטנקים שהגיעו פגועים היה מאוד קשה לעבוד עליהם, כי לא היה מי שיפנה את חלקי הגופות ואת כל טנק שהגיע פגוע. למעשה הפגיעה הייתה איפשהו באזור הצריח או בין הצריח לטובה, והערס היה טוטלי בתוך הצריח. גם לא חשבנו שנוכל כל כך מהר להשמיש טנק כזה שיחזור לקרב. אלה שיכולנו טיפלנו בהם, טיפלנו עד די רמה שכשהתחלנו לקבל חלפים עד די החלפת מנוע עם זחל בום. מאוד קשה לעבוד בשטח ללא אמצעים, זחל בום לא בדיוק עוזר להוציא מנוע, צריכים הרבה תמרונים בשביל להוציא אותו עם הבום, עם המנוף. למעשה היומיים הראשונים של המלחמה בילינו באלקה, כשהלוחמים התחילו להתקדם, כשלמעשה באלקה מצאנו את עצמנו עם כל אלה שביום הראשון נסוגו מנפח, פינו למעשה את נפח לגמרי. היה שם המון אנשים שלא בדיוק ידעו מה הם עושים ולאן הם הולכים. ביום השני נדמה לי גם טווחנו על החניון, וטווחנו היטב. הפצצות, פשוט ארטילריה ירדו סביבנו. אני זוכר את טלר, רוני חלדי ואני מחפשים מקום מסתור ורואים בור ענק שפערה פצצה, וקופצים בלי לחשוב פעמיים לתוך הבור הזה. כשטלר אומר שפולט תוך די קפיצה שפצצה לא נופלת פעמיים באותו מקום, וכאילו שמחנו על מה שהוא אמר, אבל ראינו במרחק של 20-25 מטרים איזה זחלם עומד, ואמרנו שאולי יותר בטוח שנרוץ ונתחבא מתחת לגחון של הזחלם. וכך עשינו. טלר הסתובב כל המלחמה עם כובע שהחלק המרכזי ממנו נתלש בגלל רסיס. את הרסיס הזה למעשה שהעיף לו את הכובע, שמצאנו את הכובע קצת יותר מאוחר, את הרסיס הזה הוא קיבל בריצה מהבור אל מתחת לאותו זחלם. שמחנו שיש לנו מקום להסתתר, אבל כשיצאנו מתחת לזחלם ועברנו לצד השני שלו, היה שם שלט ענקי מאיר עיניים שכתוב שם חנם. הזחלם היה מלא בחומר נפץ מרסק. היה מספיק כדור של רובה להדליק את כולנו, לפוצץ אותנו, לא היה צריך פצצה בשביל זה. אבל קוריוז מהמלחמה. התאבנו לאט לאט לאיזה צוותים מסודרים. אפילו שאני זוכר שהיה שטאפים בינינו לבין החוליות האחרות, כיוון שלא תמיד גם טיפלנו בטנקים של הגדוד, לא תמיד גם טיפלנו אפילו בטנקים של החטיבה. מי שהיה זקוק לעזרה, ניגשנו, עזרנו, טיפלנו כמיטב יכולתנו. וכמו שהטנקים היו מעורבים זה בזה, גם הצוותים היו מעורבים זה בזה. זאת אומרת, לפעמים מצאתי את עצמי עובד עם צוותים של חוליות טכניות אחרות, לפעמים הצוות ההומוגני שלי. עשינו כל מה שיכולנו, שלמעשה היינו די צעירים. כשאני חושב היום אחורה, לא כל כך פחדנו, וזה היה מאוד משונה בעיניי אחרי זה, איך לא פחדנו
עם כל המראות, עם כל מה שנפל סביבנו, עם כל ההמולה הזאת. זאת אומרת, אנחנו למעשה באנו מרקע של אופוריה, של מלחמת ששת הימים, שאנחנו הכי חזקים בעולם, וזה לא הייתה התמונה שהתגלתה לעינינו במלחמה וביום כיפור. איפה זוהר ראובני, שהיה קצין החימוש, היה בתמונה, האם לא הייתם חלק ממנו, חלק מהחוליה הטכנית שצמודה אליו? לא, לא היינו חלק. זוהר ראובני, לא היה יום שהוא לא הגיע לאיפה שהיינו. ושאל מה נשמע ומה הוא יכול לעזור ואיזה, מה אנחנו צריכים. אפילו לפעמים פעמיים ביום. אבל הוא לא היה קבוע אצלנו, כיוון שהוא הסתובב בין כולם. הוא לא... לא היה מישהו שיפקד עלינו ישירות. גם הסמל הטכני למעשה היה איש מקצוע ועובד כמו כולם. מי היה הסמל טכני? לדעתי מי שהיה בהתחלה, בימים הראשונים, היה לנצמן. שדגן מרדכי, כן, דיגי, החליף אותו בהמשך. אבל עשינו את המיטב להחזיר טנקים לכשרות. כל טנק, הבנו מה חשיבותו שיחזור לשדה הקרב. וכשהמלחמה התחילה להתקדם קדימה לכיוון סוריה, אנחנו דילגנו עם הכוחות. לפני זה קוריוז מעניין, שעוד ישבנו באלקה, זוהר החליט להביא בלילה טנקים שנפגעו, אבל יכלו לנוע על השרשראות. והצטרפתי למסע אחד כזה, ואז אגב, אני לא יודע באיזה יום זה היה, אבל כבר איציק היה איתו. כי הוא נסע עם איציק יעקובוביץ' באותו הג'יפ, יחד איתי, כשאנחנו מחפשים טנקים, והיה לו מידע פחות או יותר על איפה הוא יכול למצוא כאלה, ומצאנו טנק שהוא היה רק עטובה, הצריח אף ממנו. ואני נכנסתי לתא הנהג, התנעתי את הטנק, ראיתי שהוא עובד, יכול לנוע, וזוהר נסע לפניי בג'יפ לכיוון הלקה. כשאני נוסע על אורות החתול שלו, למעשה חושך צל מוות, לילה, אין תאורה. ושני אורות חתול קטנים שאני יודע שאם אני מאבד אותם אז אני לא יודע איפה אני מוצא את עצמי בכלל. המכוונים לא עבדו בטנק, אבל הרגשתי שאני נוסע מהר. טנק בלי טובה שוקל פחות 15 טון, הוא גם לא היה עם זיווד מלא, והוא נהיה פתאום מכונית ספורט. והם נוסעים, ואני למעשה מזהה שכבר עברנו את הלקה, אבל הם עוד נוסעים. וכשמצאו מקום לרדת מהכביש כנראה, הם ירדו בחטף מהכביש, ואני עצרתי. והם ירדו מהג'יפ ואמרו לי, אתה מטורף, פחדנו לעצור בעליך, אתה נוסע, על כמה אתה נוסע? אני אומר, אני לא יודע כמה אני נוסע, אני עוקב אחריכם. הוא אומר, כן, אנחנו בורחים ממך, אתם בורחים, אני עוקב. אז אלה הסיפורים של הימים הראשונים. התקדמנו בעקבות הכוח, עסקנו בעיקר בתיקונים, כבר התחילו להוריד טנקים לתיקונים יותר מסובכים אחורנית, כשאנחנו התעסקנו יותר בעניינים כמו סטארטרים וצריח והחזרה לכשרות מיידית, מה שנקרא עזרה ראשונה, ועד די החלפת מנורות בתוך הטנק, בתוך הצריח. כל אחד עשה כל דבר. למעשה, הפעם הראשונה שיכולתי להתקשר הביתה הייתה איפשהו באמצע נוואר, הגיעה איזה ניידת של בזק עם טלפונים עליה ויכולתי להתקשר הביתה. אני עזבתי את אשתי בחודש התשיעי להריונה כשיצאתי. והייתי מת לדעת מה קורה, ואני מתקשר הביתה ולא עונים, ואני מתקשר להורים של אשתי ולא עונים,
ואני מתחיל לעשות סדרות של טלפונים שכולם עומדים לי בגע וצועקים לי נו נו נו, והסתבר שיש לי בן ושכולם מחפשים אותי דרך קצין העיר, אבל מי היה יכול למצוא מישהו בכלל. ניגשתי לזוהר, סיפרתי לו, הוא אומר לי, אוקיי, מתי הברית? עכשיו, אני קיבלתי את הידיעה 3 או 4 ימים אחרי שהוא נולד, ככה שהברית הייתה תוך יומיים שלושה. ואמרתי לזוהר, יומיים שלושה, והוא אומר לי, אוקיי, אתה נוסע לברית? היום, בערב, אני אדאג לג'יפ שיוריד אותך מרמת הגולן, על הטיסה בטרמפים, ואחרי הברית תעלה בחזרה. כך היה. עליתי חזרה לרמת הגולן, אז לא היה בעיה לנסוע בטרמפים, אנשים חיפשו חיילים להסיע אותם בכבישים. אגב, העורף היה נראה לי שהוא לא בדיוק יודע מה מתרחש בחזיתות. זאת אומרת, באתי ל3 או 4 ימים לעיר, חנויות פתוחות כרגיל, אנשים מתעסקים בעיסוקם, מישהו מהמשפחה שהוא הלך לצבא מודע אולי קצת יותר, מי שלא, לא מודע בכלל. לא הבינו כל כך עד כמה היינו קרובים לכך שהצבא הסורי ישטוף אותנו ויגיע עד לכנרת. זו ההתרשמות האישית שהייתה לי מהשלושה ימים בבית, או 4. חזרתי בחזרה. כשהגענו כבר למקום שהיה ליד הר שיפון, ששם ישבו כבר יותר אנשים הומוגנים מהגדוד. הצוותות, מי שנשאר, מצאו אחד את השני והתאגדו לצוותות. כשאנחנו היינו פונים אליהם דווקא דרך המטקים, מפקדי הטנקים, שהיו אנשים די נעימים, די אינטליגנטים, היה קל לתקשר איתם. הם ידעו בדיוק מה לא בסדר כשהטנק היה לא בסדר, הפנו אותנו למקומות הנכונים. למעשה אנחנו שרדנו את המלחמה בלי אף פגוע מהחוליות הטכניות. ואני חושב שזה הרבה, יש פה הרבה יד הגורל, אם תרצו, אז הדתיים קראו לזה נס, היינו בחטיבה מעורבת, היו שם הרבה חיילים מישיבות ההסדר שהם ראו בדבר כמו נס. אנחנו החילוניים, חלקנו חשב שאולי יש בזה משהו. למעשה היחידי שחשבנו שהוא מת היה בלילי, זה השם. בלילי, בדיוק. היחידי שחשבנו שהוא מת זה היה בלילי. זיכרונו לברכה. כן, זיכרונו לברכה. ולמעשה המקרה קרה לנו בחאן ארנבה. היה מסגד נטוש שפגז הוריד קיר אחד שלם מהקירות שלו, ומצאנו שם מקום לחניון לילה עם הזחלם. נכנסנו עם הזחלם פנימה, ועל שרידים של מדורה קודמת הקמנו מדורה, ו כשבלילי ניגש להדליק סיגריה מגחל בוער, שמענו פיצוץ, ובלילי מסתובב אלינו והוא כולו אדום מדם, ואנחנו אומרים זהו, הוא מת. ולמעשה זה היה קופסה של רכז עגבניות שהייתה בתוך המדורה והתפוצצה מהחום, והוא היה חי. הוא חשב בעצמו שהוא מת, אני חושב, באותו הקטע. הוא ביה מוות. כן. בבית מוקדם. כן. התקדמנו
אני למעשה הזמן עד הפריצה למובלעת היה זמן שעבר עלינו בטיפולים. אני פחות זוכר את המקומות. אתה לא זוכר בציר אמריקה שעברנו את חן ארנבה בפריצה והמשכנו אחר כך עד חן ארנבה אני זוכר, ויעיר אביד שהגענו לנסד שין בשין את... עד לתל אנטר תל אלקיה שמה איפה שהיה המעל עם האוהלים הירוקים המשושים, שם הגענו בסוף. בין חן ארנבה לבין שם שהגענו לסוף יש לי חור שחור. אני לא זוכר כלום, לא מהאירועים. זה לא היה אלם קרב, כי אני לא הייתי אלום. העיסוק התמידי, יום ולילה, העבודה השוטפת, לא נתן לנו, לא נתנו לנו את הזמן להיות אלומים. המראות מסביב שידרו אחרת, אבל כשהתחילה הפריצה, זה היה ממש עם כוחות מחודשים, ואנחנו ידענו שאנחנו מתקדמים הלאה מעבר לגבול הקודם לכיוון דמשק. למעשה בסוף הפריצה הגענו עד כ-40-45 קילומטר מדמשק. אפשר היה להשקיף עליה ביום ללא אובך. התחלנו בעבודה שוטפת, למעשה, באותם הימים, להחזיר טנקים ממש לקשרות. קיבלנו הרבה יותר כלים, הרבה יותר חלפים. והחזרה לקשרות של הגדודים הייתה מהירה, וכל יום שטיפלנו נוסף עוד טנק מתפקד ובטוח לקוח. כמה זמן שירתת מהגיוס עד שהשתחררת? מהגיוס עד השחרור שירתי 187 יום. אבל שלושה חודשים אחרי השחרור, זאת אומרת, היו כאלה שהשתחררו יחד איתי, והיו כאלה שהמשיכו עד 200, אפילו 210 ימים. אלה שהשתחררו הודיעו להם כבר בשחרור שאתם משתחררים מוקדם כי אתם הולכים לעשות מילואים עוד חודשיים או עוד שלושה. למעשה לא נהננו כל כך מהזמן, עד שהתאוששנו היינו צריכים לחזור ליפתח לעוד חודש. ככה שאם אתה מוסיף את החודש, את ה-30 יום ל-187, כי אלה שהשתחררו אחרי 210 קראו להם למילואים אולי אחרי חצי שנה, היה להם יותר הפוגה. לי זה נראה כמו משהו רציף, כאילו ה-187 ואחרי החודשיים שלושה עוד ה-30 יום. הגענו ליפתח בסוף התקופה הזאת של ה-187 יום ושוחררנו לבתינו. לקח לי הרבה זמן אישית לעכל וללעוס, כי תוך כדי אין לך זמן לעשות לא חשבון עצמי, אין לך זמן לשחק יותר מדי עם המחשבות, ואתה גם לא רוצה לחשוב. אתה לא רוצה לחשוב כי החשיבה היא גם נוסטלגית על הבית, והיא לא עושה טוב למישהו שנמצא בשטח בתנאים שאנחנו נמצאנו בשטח. איך אתה מסכם היום, מי שעברת את כל התהליך הזה, סדיר בחימוש בסדנה ג'וליס, המלחמה הארורה הזאת בחטיבה 679, והיום אחרי שאתה בן 72, איך אתה מסכם ואיך אתה מפיק לקחים מכל המלחמה הזאת? עבורי באופן אישי, תראה, אנחנו שירתנו עם אנשים שהיו אנשים. הם קודם כל היו בני אדם, וחוץ מזה הם היו אנשים מוכשרים במקצוע שטופל על ידם בצבא, בצורה, הם היו שדים.
הם ידעו לעשות מכלום משהו. האלתורים שאנחנו היינו יודעים לעשות ושעשינו, הם היו אלתורים שכל מכונאי יגיד לך, מה אתה עושה? אבל האלתור הזה הוציא את הטנק לעבודה. אני מניח שהיום יש גם אנשים טובים. אני מניח שבצבא מתאחדים האנשים. אני יודע שאנחנו יצאנו משם כל כך מאוחדים, לפחות החוליות הטכניות ברמה הבסיסית של כל חוליה עם הפלוגה שלה נפגשנו עוד הרבה שנים אחרי זה בפגישות לא במסגרת החטיבה או הגדוד אלא במסגרת החוליה הטכנית מי שלא השתתף במלחמה סס אלי קרב גם היום תמצא אנשים שססים אלי קרב מלחמה אתה יודע תמיד איך אתה נכנס אתה אף פעם לא יודע איך אתה יוצא ממנה ולדעתי במלחמה אין מנצחים ומנוצחים במלחמה כולם מובסים מי שלא יצא פצוע יצא איתו עם אלם כזה או אחר היה קשה מאוד לחזור לאזרחות אחרי זה לחיים תקינים ברמה של הצבא שאני יכול לראות את התוצאות במלחמה אני לא יכול לראות לא יכול לדעת למה זה הגיע לידי זה אבל המלחמה תפסה אותנו עם המכנסיים למטה מכנסיים למטה מכל כיוון שלא תרצה אין מבחינת ההכנה לקרב אין מבחינת אימון לקראת זה אין מבחינת כלים אין מבחינת תחמושת כל דבר שאפשר להצביע עליו היה לוקה בחסר ובכל זאת יכולנו לסורים והנה אני יושב פה ומספר כאיש חימוש, איך אתה מסכם את כל המלחמה לגביך באופן אישי? לגבי באופן אישי, אתה יוצא אחרי המלחמה, אז קודם כל אתה יוצא ואתה שמח שאתה חי. אני יצאתי מהמלחמה עם ילד קטן, אולי הוא זכה לאבא טוב בגלל שאני חשבתי שיצאתי מהמלחמה הזאת ואני בחיים אז אני יכול להעניק גם דברים טובים יותר לבן ולבנים שבאו אחריו מעבר לזה אין לי הפקת לקחים אישית כיוון שאישית לא הייתי מעורב בשום החלטה שהביאה אותנו למצב שהביאה אותנו, לא מהדרג המדיני ולא מהדרג הצבאי. ואני בחלקתי הקטנה עשיתי את כל מה שיכולתי לעשות ולתת. מה אתה עושה כיום ומה עסקת באזרחות? באזרחות המקצוע שלי הוא מעצב פנים. אני היום באוגוסט מלאו לי 72 אני עובד עד היום בחברת מטבחי זיו היום אני מדריך את הצוותות החדשים שמגיעים אלינו מתעסק גם בהדרכה, גם בבקרה גם בתכנונים המסובכים יותר שמגיעים אלינו ולא מתכוון עדיין לפרוש בשנים הקרובות אם הבריאות תאפשר, אני אמשיך לעבוד ולתפקד. האם אתה יכול לספר משהו מהרגשות של אשתך? אישה בהיריון, חודש שיעי, הבעל במלחמה, אין טלפונים. מה, איך היא קיבלה אותך אחרי שחזרת בפעם הראשונה? קודם כל, כשהגעתי הביתה, היא שמחה לראות אותי, אבל היא גם אמרה, איך לא מצליחים להשיג אתכם? אתה לא יודע כמה רצו לקצין העיר, כמה אנשים שאלנו, לא יודעים בכלל איפה אתה, ואתה בכלל איפה אתה?